בעזרת השם, נמשיך תורה א' בליקוטי מוהר"ן שהתחלנו בשבוע שעבר, ונזכיר את הנושא, את העניין, ונמשיך. רבנו אומר בתחילת התורה, כי האיש הישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל של כל דבר, ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל של בכל דבר. בהמשך רבנו אומר שיעקב אבינו זכה לזה, ואי אפשר לזכות לחוכמה הזאת, כי החוכמה והשכל הוא חיות של כל דבר, והוא בחינת אור מאוד גדול, וכדי לזכות לזה אי אפשר לזה, כי אם על ידי בחינת נון, שהיא בחינת מלכות. והחוכמה נרמזת באות ח', והמלכות נרמזת באות נון, וכשאנחנו מצרפים את זה ביחד, שיש גם חוכמה ויש גם מלכות, אז ביחד זה, אנחנו מקלים את המילה חן, וזה יעלת חן. זה החן האמיתי, שעל זה שלמה המלך אומר במשלי אשת חיל, במזמור אשת חיל, שקר החן. אז זה החן האמיתי. יש שקר החן, אבל יש חן האמיתי. עד כאן התחלנו קצת לדבר על הנושא הזה, וכמובן שלמעשה כל מילה שרבנו אומר בתורה הזאת צריך מאוד להסביר. הדבר ראשון, מה זה השכל שיש בכל דבר? דבר שני, מה זה העניין של המלכות, שאי אפשר לזכות לשכל הזה, אלא על ידי בחינת המלכות. הדברים מאוד מאוד סתומים, ובכלליות, בדרך כלל, התורה של רבנו, יש הרבה תורות של רבנו, שזה כמעט, היו אומרים, זקני ברסלב, שזה כמעט כמו תורה של קודים. רבנו, מגודל החוכמה, היה אומר מושגים, רעיונות, נושאים, אבל הנושאים האלה מאוד מאוד סתומים, כמעט אי אפשר להבין מזה שום דבר. אבל מרבי נתן, ואחר כך בהמשך הדורות, פתחו לפנינו קצת צוהר ופתח להבין מה דברי רבנו, מה רבנו מתכוון. אז הדבר הראשון, הנקודה הראשונה, מה הכוונה להסתכל בשכל שיש בכל דבר? האם בכל דבר יש שכל? ואם כן, מה זה השכל הזה? ובאמת כאן רבנו אומר נקודה מאוד עמוקה. זה מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות. אין לך שום פרט בבריאה שאין בו חוכמה מאוד עמוקה בסדר ההנהגה של העולם. פירוש הדבר, כתוב, יש פסוק, כולם בחוכמה עשית, פירוש הדבר שכל דבר ודבר שאנחנו רואים, נתקלים בזה בחיים שלנו, אם זה מחוץ לנו, אם זה בתוכנו, אם זה רחוק מאיתנו, אם זה קרוב אלינו, צריך לדעת שכל המציאות של העולם, ובאמת גם עולמות רוחניים יותר עליונים, הכל יש בהם סיבה וטעם למה זה קורה. ויש בזה חוכמה מאוד עמוקה למה הדברים קורים. אפילו שהדברים שאנחנו בדרך כלל לא רגילים להתייחס אליהם בחיים שלנו, עם כל זה צריך לדעת שיש בזה חוכמה מאוד עמוקה וסודות מאוד גדולים בכל דבר ודבר. אדם הולך ברחוב, ופתאום עבר לידו איזה רכב וצפר באופן כזה שזה זעזע אותו. פתאום הוא הזדעזע. מזה שצפר היה שקוע עליו במשאות, פתאום איזה צפירה זעזע אותו, הבהילה אותו. גם בזה, לעתיד לבוא, נזכה לדעת כמה סודות היה בצפירה הזאת. ולמה זה בדיוק קרה ברגע הזה ובנקודה הזאת, וכמה כוונות, בהשגחה של הקדוש ברוך הוא עלינו, היה בצפירה הזאת. פירוש הדבר, אין פרט בחיים שלנו, שאין בזה בעצם רצון, הנהגה, וחוכמה של הקדוש ברוך הוא בתוך הדבר הזה. אומר רבנו, והאיש הישראלי, שבוע שעבר אמרנו, שכשרבנו אומר את המושג, האיש הישראלי, כוונת רבנו, בכללו, בפשטות, היהודי, כל אדם יהודי. האדם, העבודה שלנו, בימי חיינו זה, לזכות להסתכל ולהשיג ולהבין את השכל שיש בכל דבר. פירוש את הדבר, את החוכמה הנסתרת שיש בעולמנו. לכן, המקום שבו אנחנו נמצאים נקרא עולם. עולם מלשון העלמה. החוכמה הזאת, ההנהגה, המלכות של הקדוש ברוך הוא מנהיג, כל דבר ודבר, עכשיו היא נסתרת מאיתנו, על ידי שאנחנו משתדלים ומתאמצים, לאט לאט, כמובן זה תלוי בעבודה של האדם, ככל שאדם זוכה יותר לעבוד ולהתאמץ בדבר הזה, כך הוא זוכה יותר להשיג את זה, ואז זוכים לאט ממדרגה למדרגה, מתחילים לזכות להבין את הרצון, הכוונה, את החוכמה של הקדוש ברוך הוא,
בכל פרט ופרט שקורים בחיינו. כמובן שבתחילה דרכנו, שזה בערך 40-50 שנה, אנחנו עדיין לא יכולים לזכות לעומק כוונתו ודעתו של הקדוש ברוך הוא. שואל רבי נתן שאלה על זה בליקוטי הלכות. אם כך, אם הרבה, בכל התקופות הראשונות, שזה הרבה שנים, אנחנו לא יכולים להשיג את זה, אז מה, איך אנחנו יכולים לקיים את התורה הזאת? אז שרבנו יגיד את התורה הזאת למישהו שכבר 30 שנה עובד את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש. אבל רבנו אומר את זה לכל אחד מתחילת דרכו. זו שאלה ששואל רבי נתן. אז מה שייך לנו לקיים, להסתכל בשכל שיש בכל דבר? אז אומר רבי נתן, נכון שכרגע אנחנו לא יכולים להשיג את השכל שיש בכל דבר, ועם כל זה יש לזה שתי בחינות חשובות ששייכות גם לנו. דבר ראשון, שנדע ונאמין שיש שכל בכל דבר. אין דבר שזה לא בהשגחה פרטית, הוא מכוון מלמעלה, ולטובתנו הנצחית. בכל פרט ופרט, זה מלווה אותנו לכל אורך חיינו. פירוש הדבר. אף על פי שאנחנו לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, וגם, רבי נתן אומר גם, אסור לעיין יותר מדי בדבר. כי זה דבר שהאדם צריך להיות במדרגה, שמשמיים כבר יאירו לו את הדבר הזה. כבר הוא ישיג את זה ממילא. לנו אסור להתאמץ להבין מדוע, כי אדם יכול להגיע לשיבוש. היה, פעם נתקלתי, כמה פעמים נתקלתי, אדם יכול, ממש יכול להשתבש, כי אז פעם היה איזה מקרה, איזה יהודי, ברוך השם, חזר בתשובה, התחזק, והוא התחיל להסתכל בשכל שיש בכל דבר. אז פעם אחד נפלה לו הכפית מהיד, הוא הפסיק לאכול. למה? היה לו איזה קרוב לחצי שעה התבוננות להשיג למה נפלה לו הכפית מהיד. אז בסוף הוא נשאר רעב. מזה. אז צריך לדעת, צריך לקיים, לדעת בארץ דרכך. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, יש את המציאות של העולם. ככל שאדם זוכה יותר להזדכך, לזכך את עצמו, וזיכוך פירוש הדבר, תיקון המידות, והתרחקות מתאוות מיותרות של העולם הזה. זה נקרא ההזדכחות. אז ממילא משמיים, האדם כבר יתחיל לראות, להבין, יאירו לו משמיים את השכל שיש בכל דבר. אבל אי אפשר לקפוץ למדרגות יותר מדי גבוהות. מה שייך לנו? לנו שייך להאמין שיש השגחה פרטית בכל דבר ודבר. וזה יסוד שעוזר לנו לא להיכנס לכל מיני רגשות שליליים כלפי דברים שקורים לנו. שנזכור, אני לא מבין למה זה קורה, אבל אני מבין שיש פה השגחה פרטית. יש פה את הרצון של הקדוש ברוך הוא. והדברים, הרבה דברים, בוודאי הם נעלמים מאיתנו. אפילו מצדיקים גדולים, יש דברים שהם נעלמים. החוכמה והכוונה של הקדוש ברוך הוא, היא כל כך נעלמת, היא כל כך נסתרת, שאנחנו לא יכולים להשיג כל דבר ודבר. באותה בחינה שאנחנו לא יכולים להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שם אנחנו צריכים להאמין שיש בזה השגחה, יש בזה כוונה, וזה לטובה גדולה מאוד. זה היסוד הראשון, מה שייך לנו להסתכל בחוכמה שיש בכל דבר. ובאמת, צריך לדעת, על זה אמר שלמה המלך, אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. אפילו הצדיקים הגדולים שזוכים לראות ולהשיג, הם צריכים להתבטל להנהגה של הקדוש ברוך הוא ולהאמין שזה הכל מעט השם והכל לטובה. מה שהגמרא במסכת מנחות, במיוחד את המקרה, את הסיפור של משה רבנו שראה את כל הדורות וראה את כל הצדיקים, עד שהקדוש ברוך הוא הראה לו את רבי עקיבא, וראה את גדולתו של רבי עקיבא בתורה. ואחר מכן הקדוש ברוך הוא הראה לו את פטירת, את הריגת רבי עקיבא, שסרקו את גופו במסרקות של ברזל. השעה אמר משה רבנו, תמה על הדבר הזה. איזה מין סדר בהנהגה של העולם. צדיק כזה גדול, תלמיד חכם, כזה מופלג, את כל התורה. רבנו ארי אומר, כמו שמשה רבנו הוא שורש התורה שבעל פה, רבי עקיבא הוא שורש התורה ש... הפוך. כמו שמשה רבנו הוא שורש התורה שבכתב, רבי עקיבא הוא שורש התורה שבעל פה. אז איך יכול להיות? זה הייתה הקושייה של משה רבנו. אדם כל כך גדול, אז עובר, זה מה שהוא צריך לקבל, מיטה כל כך קשה ואכזרית, שסורקים את גופו במסרקות של ברזל. אז מה הקדוש ברוך הוא ענה לו? הקדוש ברוך הוא אמר לו, שתוק, קח עליו המחשבה תחילה. הרבה מאוד תירוצים ופירושים נאמרו, מה התכוון הקדוש ברוך הוא שאמר לו, שתוק, קח עליו המחשבה תחילה. אומר אחד מגדולי המקובלים, לפני כ-150 שנה, בעל הלשם של שמו והחלמה, אומר, מה אמר למשה רבנו? מה תדע לך, יש מקום שנקרא בעולמות, נקרא מחשבה תחילה, זה בלשון המקובלים, זה נקרא מוחה סתימה
של העולמות מעל, מעל עולם האצילות, ושם יש את הסיבה, מי שישיג את המקום הזה, ישיג את כל הסיבות של כל המאורעות של כל מה שקורה איתנו בעולמנו. אמר לו, הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, ולשם אתה לא יכול להגיע. כלומר, אפילו משה רבנו לא יכול להגיע למקום הזה. לכן, תמיד יש דברים נעלמים בחיינו. אבל עם כל זה, עדיין יש הרבה מה כן להבין ומה כן לדעת. וכרגע, עיקר העבודה שלנו זה עניין, הנקודה של האמונה. בכל המאורעות שקוראים לנו בחיים שלנו, ביום יום, בפרטים היום יומיים, להאמין שיש בזה השגחה של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. זה נקודה אחת. נקודה שנייה זה לדעת שככל שאנחנו זוכים להתחבר, להתבטל לצדיקים, ככל שהצדיק הוא יותר גדול, הוא יותר ויותר משיג את החוכמה ואת השכל שיש בכל דבר. ולכן, הרבה פעמים מה שהצדיק עושה או מה שהוא אומר, נראה לנו תמוע מאוד. מדוע? כי הוא אומר ופועל לפי החוכמה שהוא השיג. ואנחנו לא מבינים בכלל, אנחנו בכלל לא מבינים עד איכן הצדיק רואה. והצדיק שרואה את הפנימיות, את השכל שיש בכל דבר, מה שניתן בגדר האנושי, ככל שהצדיק יותר גדול, ככה הוא השיג יותר. לכן הרבה פעמים יכול להיות שהדברים שהצדיק יעשה, יהיו מאוד מאוד תמויים בעינינו. יהיה לנו קושיות גדולות. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, וכך ראוי להיות. ככל שהצדיק יותר גדול, כך ראוי שיהיה לו יותר קושיות. מדוע? כי הוא רואה ממקום כזה, שוודאי שאנחנו לא רואים את זה, לכן אנחנו צריכים לקבל את דבריו. זה למעשה, כשרבנו אומר פה, שנותן דוגמה לצדיק, שזכה להשיג את השכל שיש בכל דבר, אז רבנו מביא דוגמה את יעקב אבינו. וזה בדיוק הפרשה שלנו. פרשת השבוע, פרשת ויחי, יעקב אבינו קורא לבניו, קורא לבניו לברך אותם. ואנחנו יודעים, השלושה בנים הראשונים, שזה היה ראובן, שמעון ולוי, יעקב אבינו מאוד מאוד הוכיח אותם. ראובן, פרס כמיים, אל תותר, תותר, לשמעון ולוי, שמעון ולוי, אחים, כלי חמאס מכורותם, הוא מאוד מוכיח אותם, יעקב אבינו. בוודאי שראובן, שמעון ולוי היו צדיקים מאוד מאוד גדולים. איפה הייתה הטעות שלהם? מדוע יעקב אבינו מוכיח את השלושה שבטים הראשונים? הם עשו מעשים שעליהם יעקב אבינו מוכיח אותם. המעשים הם כיוונו לטובה. גם ראובן במעשיו כיוון לטובה גדולה מאוד. גם שמעון ולוי היה להם כוונה לטובה גדולה מאוד. ועם כל זה הם מאוד מאוד טעו. מדוע הם טעו? מה הסיבה שהם טעו? מכיוון אתם רואים, אתם צדיקים, אתם בעלי רוח הקודש, אתם משיגים הרבה מאוד. אבל יש את יעקב אבינו. לכו תשאלו את יעקב אבינו אם כך צריך לעשות או לא כך צריך לעשות. אכן הנקודה השנייה, להסתכל בשכל שיש בכל דבר, זה להתבטל לצדיק. וצריך לדעת, מכיוון שקוראים את פרשת השבוע, קוראים את זה מלמעלה, צריך לדעת שזה הטעויות של ראובן, שמעון ולוי, היו במקומות רוחניים מאוד מאוד מאוד, מאוד מאוד דקים. ועם כל זה, יעקב אבינו מאוד מוכיח אותם. ראובן, על מה הוא מוכיח את ראובן? מה עשה ראובן שהוא הפסיד, כמו שמובא, שהוא הפסיד את שלוש המעלות? הוא היה הבכור, כידוע ראובן היה הבכור, הוא היה צריך לזכות גם במלוכה, גם בבכורה, שזה הכוונה שני שבטים, וגם בכהונה. הכל היה צריך להיות אצל ראובן. ראובן היה הגבוה ביותר מכל השבטים, אבל הוא הפסיד את כל זה. למה? פחס כמיים אל תותר. מה עשה ראובן? מה הוא עשה? אחרי שרחל אמנו נפטרה בבית לחם, כתוב בפרשת וישלח, יעקב אבינו נטע אוהלו עד מקום שנקרא מגדל עדר. פירוש הדבר, הוא הלך מבית לחם לכיוון חברון. יעקב אבינו רצה להגיע לחברון, כי עדיין יצחק היה בחיים, הוא רצה לפגוש את אבא שלו. אז הוא היה בדרך לחברון. בדרך לחברון, בין בית לחם, שזה ירושלים, לחברון יש מקום שנקרא מגדל עדר, ושם אחרי פטירת רחל, שם נטע יעקב עשה חנייה שם בדרך לחברון. ואז יעקב אבינו לקח את המיטה שהייתה בקביעות באוהל רחל, כי היא הייתה עקרת הבית, כמו שחזל אומרים, והוא העביר את זה לאוהל של השפחה של רחל, שזה בילה, הוא העביר את זה לשפחת רחל.
ראובן, ראובן, הפשט, פשט הדברים, ראובן קינה לכבוד אמו. הוא אמר, מלא, כל עוד רחל הייתה בחיים, בסדר, רחל ולאה, חיות, אז אם, הוא, אם יעקב אבינו מהסיבות שלו, החליט שהקביעות שלו זה יהיה באוהל רחל, אני לא מתערב בזה. אבל אחרי שרחל נפטרה, אז הוא אמר, יעקב אבינו קינה לכבוד אמו לאה. הוא אמר, איך יעקב אבינו, איך אבא, לוקח את המיטה ושם את זה באוהל של השפחה של רחל. מה, מכניס, כזה ביזיון, אמי זה הגבירה, יש לה שישה בנים, והם ידעו שזה השישה בנים שכל התיקונים של עם ישראל עתידים לצאת מהם. מדוע יעקב אבינו בעצם מבזה, מבזה את אמא שלי? מה עשה יעקב אבינו, מה עשה ראובן? ראובן לקח את המיטה מהאוהל של בלעה והעביר את זה לאוהל של לאה. על זה הוא הפסיד את הכל. על המעשה הזה הוא הפסיד את הכל. אבל עם כל הפירוש שהסבירו לנו על פי הפשט, יעקב שהיה הבחור, וכמו שכתוב בפרשה, שיעקב אבינו משבח אותו, הוא אומר, ראובן אתה כוחי וראשית עוני. מה זה כוחי וראשית עוני? כידוע, כמו שחזל אומרים, הטיפה הראשונה של יעקב אבינו בגיל 84, זה בעצם הוליד את ראובן. לאה התעברה בביאה ראשונה. ביאה ראשונה זה פעם ראשונה שיעקב בגיל 84 קיים את המצווה, ולכן יעקב אבינו משבח מאוד את ראובן. ראובן הוא מאוד מאוד גבוה. זה בסוד, זה נקרא, המקובלים כותבים, שראובן הוא בסוד הראייה, ראו בן. הוא בסוד הראייה, אם הוא לא היה עושה את המעשה הזה, ראובן היה יכול להכניע את כל כוחות התאומה שבעולם. הוא היה, הכל היה צריך לצאת מראובן. ועל הפחס כמיים, אל תותר. אני שאל שאלה, אם ראובן הוא כל כך גדול, והוא רואה כל כך חוכמה גדולה יש לו, מדוע הוא נחפז? מה הייתה הטעות שלו שהוא נחפז פה להעביר את המיטה? האם זה היה באמת רק כבוד לאה, כפשוטו, הוא כדאי לכבוד לאה? בזה הוא לא יכול להתבטא ליעקב אבינו. ובאמת, הנקודה היא מאוד מאוד עמוקה. זה מאוד לא פשוט. איפה הייתה הטעות של ראובן? הטעות של ראובן הייתה במקום מאוד מאוד גבוה. זה לא מקום פשוט, הייתה הטעות של ראובן. מדוע? כתוב בזוהר הקדוש, שיש מציאות רוחנית שתהיה בזמן הגאולה, והמציאות הזאת נקראת התאחדות נשמת לאה עם נשמת רחל. אומר הזוהר הקדוש, בשעה שרחל נפטרה, נשמתה התאחדה עם נשמת לאה. וראובן יודע את זה ורואה את הדבר הזה. אז זה סימן ראשון שהגיע הזמן שיעקב אבינו יכול לפעול עכשיו פעולה גדולה מאוד מאוד להביא את הגאולה לעולם. זה דבר ראשון. דבר שני, החנייה של יעקב אבינו היה במקום שנקרא מגדל עדר. בפשטות אנחנו לא יודעים בדיוק איפה זה, למרות שיש היום יישוב בין ירושלים לחברון שנקרא מגדל עדר, אבל פשוט אנחנו לא יודעים איפה המקום הזה, שאיפה היה יעקב אבינו, אבל כתוב בתרגום יונתן, על הפסוק, ויתר עלו עד מגדל עדר, וגם זה מובא גם בנביאים, המקום הזה, מגדל עדר, אומר תרגום יונתן, יונתן בן עוזיאל כותב, ההוא אתרה, אותו מקום, דעתיד מלכה משיכה להתגלה ולקנוס ולגאול את עם ישראל. זאת אומרת, המקום של הגאולה זה מגדל עדר. אז מה ראובן רואה? ראובן רואה עוד פרט, נשמת לאה ורחל התאחדו. המקום הוא מקום, זה מגדל, מגדל עדר זה מקום הגאולה. עוד פרט אחד, שראובן ידע, כדי להביא את הגאולה צריך להיות איחוד. איחוד, הכוונה התחברות והתקשרות בין יעקב אבינו, אבל הוא לא, נקרא, לא כשהוא נקרא יעקב אבינו, אלא כשהוא נקרא ישראל, ובין לאה. ברגע שיהיה איחוד, פעולה רוחנית כזאת שנקראת, ההתחברות בין ישראל לבין לאה, אז תבוא הגאולה. עכשיו, שם כתוב, וית ישראל או הלא עד מגדל עדר, לא יעקב. מדוע? כי לפני זה, כמה ימים לפני זה, נקרא יעקב בשם הזה ישראל. לא יקרא שמך יעקב כי עם ישראל. זה בסך הכל היה כמה שבועות לפני המקרה של מגדל עדר, אז ניתן לו השם ישראל. פירוש הדבר שיעקב אבינו עלה למדרגה שנקראת ישראל. וראובן גם את זה הוא יודע. שימו לב, הכל מצטרף בעצם שעכשיו יעקב אבינו, בראייה, בהבנה של ראובן, יכול לפעול פעולה רוחנית כל כך עצומה, שיכול להביא את הגאולה לעולם. המקום זה מקום הגאולה. מצד,
מצד לאה ורחל יש אחדות בנשמותיהם. מצד מדרגת יעקב הוא כבר ישראל. הוא רואה, ראובן רואה עכשיו שהכל מוכן לקראת הגאולה. ויעקב אבינו, במקום לשים את מיטתו, שזה סודות גדולים מאוד, בתיקוני העולם, לשים את מיטתו באוהל של לאה, שם את מיטתו באוהל של בילה. ראובן, על זה נאמר פרס כמיים על תותיו. מה הייתה הנחפזות שלו? שהוא לקח את המיטה של יעקב אבינו, והביא את זה לאוהל של לאה, כוונתו הייתה שיעקב אבינו יפעל עכשיו פעולות רוחניות שיביאו את הגאולה לעולם. למה אתה מתעכב? אומר, רבנו אומר, וזה היצרה של הצדיקים הגדולים. היצרה שלהם זה דחיקת השעה. אף על פי שאתה רואה, כל מה שאתה רואה זה הכל אמת. ראובן לא טעה. בכל מה שראובן ראה, הכל זה נכון. אבל מה שאתה רואה, יש פה את הצדיק. אבא שלך זה הצדיק שבדור. אתה צריך לקבל את דבריו, אתה צריך להתבטל לדברי יעקב אבינו. אף על פי שאתה רואה דברים רוחניים כל כך עליונים, אתה צריך לדעת, אתה צריך לקבל את מה שיעקב אבינו. אתה חושב שיעקב אבינו לא רואה את כל מה שאתה רואה? מה ראה יעקב אבינו? מה ראה יעקב אבינו שלא ראה ראובן? הוא לא ראה שנכון, באמת המציאות הייתה כבר קרובה מאוד לקראת הגאולה, והייתה גם יכולה להיות פעולה כזאת. לולא הטעות של ראובן הייתה יכולה להיות. היה חסר עוד משהו שראובן לא ידע. מה היה חסר? שתי נשמות שיבואו לעולם. שתי הנשמות האלה היו צריכים באותו לילה להתעבר ולבוא אל העולם. בגלל המעשה של ראובן נמנע הדבר הזה. אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא ספר הליקוטים, שהנשמות האלה כבר יצאו ממחצב הנשמות, זה הנשמה לפני שהיא באה לעולם, היא עוברת כמה שלבים. יש מקום שנקרא עולם הבריאה, הנשמות האלה כבר ירדו לעולם הבריאה. הן היו מוכנות לבוא באותו לילה הן היו מוכנות לבוא לעולם. בגלל המעשה של ראובן נמנע שהנשמות האלה לא יבואו, וכשיש זמן לנשמה לבוא לעולם, אז זה הזמן המדויק שלה. אם נמנע באותו לילה, נמנע כבר כל המעשה. אז זהו, אז כבר הנשמות האלה לא יכולות לבוא לעולם. אז מה קרה לנשמות האלה? זו שאלה ששואל רבנו ארי הקדוש. אז הנשמות האלה חזרו לגן עדן תחתון, חיכו לזמן המתאים שהם יבואו לעולם. מתי הם באו לעולם שתי הנשמות האלה? זה גם כתוב בפרשה שלנו. כתוב בפרשה שלנו שבשעה שיעקב בירך את יוסף, אבל הוא אמר לו, הוא בירך אותו, והוא אמר, הוא בירך את יוסף, ואחר כך אמר, תביא את הבנים, אני רוצה גם לברך את הבנים שלך. איך הוא בירך את הבנים? מה הוא אמר לו? הוא אמר, שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, לי הם. אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי. הוא לוקח מיוסף את אפרים ומנשה. מה אומר לו פה? אומר, אפרים ומנשה שייכים לי. לכן הם שבטים. שימו לב, הבנים של יעקב, הנכדים של יעקב הם לא שבטים. מי שבטים? רק הבנים של יעקב. אבל אפרים ומנשה הם שבטים. מדוע הם שבטים? זה מה שהוא אומר לו פה. לי הם, אפרים ומנשה כראובן ושמעון. אומר רבנו אריה הקדוש, כאפרים ומנשה, אלה היו שתי הנשמות שחיכו בעולם הבריאה לאותו לילה שיעקב אבינו יוליד אותם. ובגלל כל המעשה של ראובן, נמנע. יעקב אבינו גילה לי יוסף, אמר לו, יוסף, עם כל הכבוד לך, אני לוקח לך את ראובן, את אפרים ומנשה. זה, בגימטריה, אפרים ומנשה זה גם ראובן ושמעון. זה, זה נקרא, זה מה שרבנו אומר, שצריך להסתכל בשכל שיש בכל דבר. לכן אנחנו צריכים מאוד מאוד להשתדל תמיד להתחבר לצדיקים שהיותר גדולים שרואים את השכל שיש בכל דבר. וברוך השם שאנחנו קצת יודעים, טיפה, יודעים מרבנו, שזה צדיק שראה את השכל שיש בכל דבר עד סוף כל הדורות. לכן אנחנו יכולים לסמוך על רבנו בנקודה הזאת, שהוא נותן לנו עצות, מדריך אותנו, מכוון אותנו, נשתדל להאמין לו, כי הוא רואה את השכל שיש בכל דבר עד סוף כל הדורות. אז זה היה הפגם של ראובן. לאחר מכן, הוא מוכיח מאוד את שמעון ולוי. התוכחה של יעקב אבינו כלפי שמעון ולוי, הרבה פעמים יותר קשה לנו מהתוכחה שהייתה לו כלפי ראובן. מדוע? כי בעצם מי לא מבין את שמעון ולוי? אנחנו, כשקוראים את הסיפור, קצת נקרא את המדרש, אנחנו נרגיש שאנחנו מאוד מזדהים איתם, עם שמעון ולוי. מה קרה? בא שכם בן חמור, איזה פלסטיני, זה גוי, בא, תופס את הבת של יעקב אבינו, הצדיק הכי גדול בעולם, תופס אותו, תופס את הבת שלו,
ולוקח אותה לבית שלו, לא רק זה, לא רק שהוא עושה מה שעושה, אלא עוד מסרב לתת אותה. הוא בא ליעקב אבינו, הוא אומר לו, אני רוצה להשאיר אותה אצלי. עכשיו, אחרי מעשה כזה, מי לא מבין את שמעון ולוי? ללכת להוריד לו את הראש, מה השאלה בכלל? מה לא היינו רוצים, במקרה כזה לא היינו רוצים להוריד לאיזה פלסטיני את הראש שעושה כאלה דברים? בוודאי שכן. ויעקב אבינו מאוד מוכיח את שמעון ולוי. את שמעון ולוי הוא מוכיח יותר מאשר את ראובן. אפיצם בישראל, החלקם ביעקב, הוא גוזר עליהם שלא יהיה להם נחלה על שמם, והם היו מפוזרים בערים של, הם היו מפוזרים בערים, שמעון ולוי. הם לא קיבלו נחלה בארץ, שמעון ולוי. היה אזור לשמעון, היה אזור, אבל האזור שלו זה בתוך נחלת יהודה. אין בארץ נחלה שנקראת שמעון, אסור שיהיה נחלה שכזאת. למה? כתוב בזוהר הקדוש ששמעון הוא היה הגבורות שבגבורות. אסור ששום מקום בארץ יקרא הגבורות שבגבורות. למה? כי אם היה מקום שנקרא על שם נחלת שמעון, כל מי שהיה מגיע לשם, היה אשר נכנס להקפדות, היו הולכים מכות, יורים אחד בשני. לכן, הוא נחשב כחלק מנחלת יהודה. שיהודה, זה המלכות, הוא ימתיק את שמעון. לכן שמעון ויהודה מחוברים ביחד, כדי שיהודה ימתיק את שמעון. אבל אם שמעון זה הגבורות שבגבורות, כתוב בזוהר הקדוש, אם ממתיקים את הגבורות שבגבורות, אז באמת זוכים למעלה הכי גדולה. אז אפשר לעלות למעלה, למקום הכי גבוה. אז זה העבודה הכי קשה, אבל זה העלייה הכי גדולה. להמתיק את הגבורות שבגבורות. אבל עדיין לא מובן, מה הייתה, מדוע בעצם יעקב אבינו לא מסכים עם שמעון ולוי? מה זה, אם עושה כזה מעשה שכם בן חמה, הוא לא מגיע לו שיהרגו אותו? ודאי שכן. אותו ואת אבא שלו ועם כל מי שיעזור. שואלים שאלה. מכוח מה שמעון ולוי התירו לעצמם להרוג את כל אנשי שכם, 24,000 אנשי שכם. אז מוצאים, כתוב ברמב״ם שמצד שיתוף פעולה, אז לכן הם התירו לעצמם, הם אמרו שהם נקראים משתפי פעולה, אם מעשה כזה נבזה, לכן מותר גם להרוג אותם. כל זה טוב ויפה, מה התוכחה, מה הסיבה שיעקב, מה ראה יעקב שלא ראו שמעון ולוי? מדוע הוא כל כך מוכיח אותם? אומר רבנו אריה הקדוש, שזה, שמה שרבנו אומר פה, צריך להסתכל בשכל שכל דבר, הצדיק רואה את הפנימיות שבפנימיות של הכל. מה הסוד של הפנימיות? הוא רואה מי זה אנשי שכם. מה ששמעון ולוי לא ראו, אז יעקב אבינו, שרואה את הפנימיות של כל דבר, הוא רואה מי זה אנשי שכם. מה הוא ראה? שאנשי שכם, זה היה עד לתקופת האבות, פעם דיברנו על הנקודה הזאת, שעד תקופת האבות, נשמות ישראל היו מורבבות יחד עם הנשמות של הגויים. העבודה של האבות היה להוליד ולגלות את הענף הקדושה בעולם, שזה עם ישראל. לכן, הגמרא אומרת, אין קוראים אבות אלא לשלושה. אברהם, יצחק ויעקב. שימו לב, מדוע למשה רבנו לא קוראים אבינו? או למה לא קוראים ליעקב, יעקב רבנו? יעקב זה אבינו ומשה זה רבנו. מה ההבדל בין אבא לבין רב? רב מלמד תורה, אבא מוליד ילדים בעולם. אומר רבנו אריה הקדוש שהאבות נקראים אבות על שם שהם הולידו את עם ישראל בעולם. פירוש הדבר הם עשו עבודה מאוד מאוד גבוהה, עבודה שאנחנו לא יכולים בכלל אפילו להבין ולהשיג, זה שהיה לברר בשורש הנשמות את נשמות ישראל מבין הגויים ולהוליד אותם בעולם. זה הייתה עבודת האבות. זה כתוב בספר שדרך מצוותיך של הצמח צדק, הוא מרחיב את כל הנושא הזה. אז אומר רבנו הרי, האבות שבירו את הנשמות ראו את נשמות ישראל שנמצאים בין הגויים. הם ראו מי זה באמת אנשי שכם. הכוונה, איזה נשמות של עם ישראל יש בתוך אנשי שכם. ויעקב אבינו ידע, נכון ששכם בן חמור עשה מעשה חמור ביותר. אבל אנשי שכם זה נשמות שצריך לברר אותם ולתקן אותם. אז זה שהם הרגו אותם, למעשה סיבך את כל הבירור וכל התיקון של נשמות אנשי שכם. לכן הדבר הזה מלווה אותנו, הרבה הרבה מאוד דורות עד היום הזה. עד היום למעשה יש את הבירור הזה של אנשי שכם. כי מי זה היו אנשי שכם? מי היו הנשמות שהיו באנשי שכם? מכיוון ששמעון הוא עיקר האחראי, הוא היה הגבורות שבגבורות, ולוי גם היה גבורות, אבל יותר ממותקות. בגלל ששמעון אחראי עליהם, אתה רקת אותם, לכן אתה גם תצטרך לתקן אותם.
איפה אנחנו רואים את התיקון שלהם? שכל ה-24 אלף באו בגלגול בשבט שמעון. ואלה ה-24 אלף איש שמתו במגפה בזמן של המעשה של, של זמרי בן סלו. ולא רק זה, ואף על פי שהם מתו במגפה, והיה בזה בוודאי תיקון גדול מאוד, אומר רבנו אריה הקדוש, ועדיין זה לא הספיק. עדיין זה לא הספיק, כי זמרי בן סלו, הוא בעצמו היה תיקון של שמעון, וכל אנשי השבט שלו היו אנשי שכם, זה הנשמות היהודיות שהיו באנשי שכם, ולכן זמרי בן סלו, שפגם עם הכוסבי בצור, הוא פגם בזה, הוא וכל השבט שלו היו צריכים לבוא עוד פעם בגלגול. מי זה היה הגלגול הבא? זמרי בן סלו היה רבי עקיבא, והיה לו 24 אלף תלמידים. כמה דורות הולך איתנו ה-24 אלף הנשמות האלה? ואנחנו רואים בתקופת רבי עקיבא, איזה גדולי עולם הם היו, ועד כמה הם צדיקים. אבל עם כל זה, מה של, בהתחלה, שימו לב איך העולם ניתקן. בהתחלה הם אנשי שכם. הם מעורבבים עם הגויים, רוצחים, אנסים, הכל יש בהם. אחר כך הם מתחילים להתקן, הם באים בשבט שמעון. כבר יהודים, זה כבר תיקון מאוד מאוד גדול, ברגע שהם יהודים. אבל עדיין רואים שהבחינה של הגוי קרובה מארץ להם מאוד, ולכן הם נדבקים גם בבנות מואב ובנות מדיין. אחרי כל השבט נענש במגפה, 24 אלף משבט שמעון. עוד גלגול, הם כבר תלמידי חכמים עצומים, הם כבר תנאים, הם כבר באו בתור תלמידי רבי עקיבא. תלמידי רבי עקיבא היו תלמידי חכמים עצומים, עוד תיקון. מה הפגם שלהם, איך זה הולך במשך הדורות וכל פעם זה מתמתן. מה הפגם שלהם עכשיו, כשהם תלמידי רבי עקיבא, כבר לא קשורים לעבירות, אבל עדיין לא יכולים לנהוג כבוד זה בזה. אז על זה הייתה המגפה אצל תלמידי רבי עקיבא. אז זה יעקב אבינו, כל זה יעקב אבינו רואה את כל הבחינה הזאת. לכן שמעון ולוי באמת הייתה להם כוונה טובה, הייתה להם כוונה לשם שמיים. הכזונה יעשה את אחותינו, כמו שהם אמרו ליעקב אבינו. יעקב אבינו שתק, הוא אומר, מה אני יכול להגיד להם? מה אני יכול להתחיל לגלל להם את הסודות של כל הדורות? והם היו צריכים פשוט לבוא לשאול אותי אם לעשות את זה או לא לעשות את זה. אז זה שתי דוגמאות של הצדיק. שרואה את השכל שיש בכל דבר, רואה כל כך פנימיות, שבפנימיות, שלכן אנחנו לא יכולים לדעת את כל הדברים האלה, שזה כבר קרה וזה כבר בהיסטוריה, וקיבל, הרבנו ארי קיבל רשות לגלות לנו קצת מהדברים האלה, אז אנחנו יכולים קצת להסתכל על זה. אבל כשהדברים קורים, אין לנו רשות לדעת את כל זה, כי זה סודות מאוד גדולים. לכן הנקודה של להסתכל בשכל של כל דבר, אמרנו זה שתי בחינות. דבר ראשון זה להאמין שזה כך, שזה הכל מעט השם וזה הכל לטובה. והדבר השני זה, הנקודה השנייה זה, להתבטל אל הצדיק שהוא רואה את השכל שיש בכל דבר. לכן רבנו אמר כמה וכמה תורות, שלמעשה כשרבנו אמר את התורות האלה, הוא לא אמר את זה מתוך חוכמה אנושית. פעם שמעתי מישהו אמר שרבנו היה מאוד חכם, אבל גם היה מאוד אדם עם רגש, זה נקרא אינטליגנציה רגשית, מאוד מאוד הבין את הנשמות, מאוד הבין את הנפשות, אבל באמת זה לא נכון, זה מאוד לא נכון לחשוב ככה. רבנו אמר את כל תורתו בבחינת רוח הקודש, הוא ראה את כל הנשמות בשורשם הפנימי ביותר, ומשם הוא אמר לנו את התורות. היום ברוך השם כבר העולם לאט לאט רוצים או לא רוצים מקבלים את הדעת של רבנו, זה נקרא כפייה דתית. כפייה דתית של רבנו, אני זוכר לפני 20 שנה על דיבורים של רבנו היו ממש, אני שמעתי באוזניי כמה וכמה פעמים אנשים לכאורה, תלמידי חכמים, לא באמת תלמידי חכמים, אבל לא השיגו את הדבר הזה, היו אומרים זה שטויות, אין כאלה דברים, היו מבטלים את זה מאוד, אבל המציאות כבר כופה עלינו לקבל את הדברים של רבנו. מדוע? כי כשרבנו ראה, אמר את התורות שלו, הוא ראה כל מה שהולך לעבור על כל הנשמות, איזה בירורים, מה שאנחנו בכלל לא מבינים, אנחנו בכלל לא יודעים את כל הדברים האלה. הרבנו אמר את התורה רשפ"ב, שלהסתכל בטוב שיש בכל אדם, בכל מצב, שאדם מסתכל בטוב שבעצמו. אני זוכר שלפני 20 שנה, זה היה תורה שאולי היה בכל כדור הארץ, איזה 100 אנשים שהתחברו עם התורה הזאת, ואצל אנשים חכמים,
אתה גם משגיחים, מה זאת אומרת? מה זה להסתכל בטוב בכל יהודי? תראה, הוא זה כופר, אין לו קיום, אין לו תיקון, לא בגלגול הזה, לא בגלגול הבא, זה, הקדוש ברוך הוא עומד למחות את שמו מעל פני ה... אבל היום, ברוך השם, אנחנו רואים איך הכל מתהפך, הכל מתהפך. זה, אם מישהו בישיבות לא הולך עם הנקודות האלה, אז כמה בחורים, בחורי ישיבות אמרו לי, אם הוא לא הולך עם הנקודות האלה, אנחנו פשוט צוחקים בלב, הוא בכלל אין לו שום הבנה במה שקורה בדור שלנו, מה שקורה איתנו. אז לכן הבחורי ישיבות הם מאוד מורדים ברבנים שלהם. מכיוון שאם לא מחוברים עם הדעת של הצדיק, אז באמת לא מבינים מה באמת קורה. רבנו אמר תורה, והרבה הרבה שיחות בלקוטי מורה, לקוטי הלכות, על גודל המעלה של ההתחזקות ברצונות. אני באוזניי שמעתי כמה פעמים, שכל התורה הזאת של הרצונות זה נקרא תורה של כפירה. זה כופרים. אני זוכר שהיה איזה אחד מזקני אנש, סיפר לי לפני בערך 27-28 שנה, הוא אמר, דיבר את הדיבורים על התורה של הרצונות לפני חסידי ברסלב. הוא אומר, כמעט רגמו אותי באבנים. מה זאת אומרת, תתחזק ברצונות והעיקר זה הרצון? אין כזה דבר. אתה תעשה, מה זה תרצה? אין כזה דבר. היום, מי שלא יודע את התורה הזו ואת הדרך הזאת, הוא לא יכול, לא שהוא לא יכול להדריך אף אחד אחר, את עצמו הוא לא יכול להדריך. אלא אם כן הוא מדומיין לגמרי, שנדמה לו שבאמת הוא נמצא במקום מאוד מאוד טוב. יש כאלה, זה מידע מגמור. היום בלי לדבר ולהעיר, להעיר בתוכנו את הנקודה של הרצונות, פירוש הדבר, אתה אומר, תשמע, בוא נייש את כל הדור. בוא נכניס את כל הדור למצב של ייאוש, חלק יתאבדו, חלק יתאשפזו, חלק ילכו להיות חילונים. אתה לא נותן תקווה. רבנו לפני 200 שנה כבר ראה את המציאות הזאת. זה הבחינה של הצדיק שרואה את השכל שיש בכל דבר. אז זה מה שרבנו אומר, וזה הבחינה של יעקב אבינו, שהוא באמת אומר הזוהר הקדוש, שזה החוכמה האמיתית. כל שאר החוכמות זה בדיוק כמו שבן אדם מבין, יודע לשחק טוב מונופול. היום מאוד משפחים אנשי עסקים שיודעים לעשות כסף, או מדענים שממציאים, רבי נתן אומר, מה החוכמה של מדען שממציא פצצה שתהרוג מיליון אנשים? איזה מין חוכמה זאת? יש לך טיפשות יותר גדולה מזאת? להמציא משהו שהורג מיליון אנשים? אז אומר הזוהר הקדוש, שחוכמה אמיתית נקראת, חוכמה להסתכל בשכל שיש בכל דבר, דהיינו להאמין ולקבל שיש בכל דבר ודבר, השגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא, וההשגחה הזאת היא לטובה, לטובה מאוד גדולה. והנקודה השנייה זה זכות מאוד גדולה, שברוך השם שהדור שלנו ממש זוכה בזכות הזאת, זה להאמין שיש צדיקים כאלה שרואים את השכל שיש בכל דבר. הרבה פעמים יש לנו ניסיונות בזה. צריך לדעת, בחיים הפרטיים שלנו יש לנו ניסיונות בדבר הזה. לפני כמה חודשים הייתי באיזה בעיה של שלום בית. אז ברוך השם, לא מרביצים אחד לשני, אבל עד בקות הכל יהיה שם. אז אמרתי לבעל, ברוך השם הוא קורב לרבנו, הוא מתבודד, אמרתי לו, תראה, אבל, שאלתי אותו שאשתו יצא, אמרתי לו, תראה, אבל קצת, לא, לא אומר לך כל הזמן, אי אפשר כל הזמן, אבל קצת, למה אתה לא מקיים תורה וב? ישמע בזיונו, אדום ואשתו, רבנו אומר, נשא אדם. אז הוא אמר לי, תראה, מה שרבנו אומר, זה האמת לאמיתה. אז אמרתי לו, עד רבה, אתה עוד יותר קשה לי עליך. הוא אמר לי, תראה, אדם צריך לקיים, ישמע בזיונו, אדום ואשתו, צריך לעשות את זה במסירות נפש, אבל אני יודע בוודאות שרבנו לא יתקבל על המקרה שיש לי בבית. זה, אחר כך הוא אמר לי, תראה, אתה יודע, אני ניסיתי להסביר לו, תשמע, וזה עצה כללית בכל מיני מצבים. הוא אמר לי, נכון, אבל בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אשתי יוצא מן הכלל, הוא אמר לי. אשתי היא לא שייכת לכלל שישמע בזיונו אדום ואשתו. אז זה, צריך לדעת, יש דקות של הנפש שלנו מתווכחת עם רבנו. צריך לדעת שבדקות הרבה פעמים אנחנו מתווכחים עם רבנו. אז כמובן שקשה לנו להסכים ולקבל את הדעת של רבנו בתוך המציאות של החיים הפרטיים שלנו. ברגע, רבנו, וזה מובא עוד, מובא הרבה בספרים, עיקר המעלה של האדם, במה היא מתבטאת, זה פלא גדול. מה ההגדרה של מעלת הצדיק? שהצדיק, כמה שהצדיק זוכה, לא לכעוס בכלל. מידת הכעס מגלה את המדרגה הרוחנית האמיתית של האדם. יוסף,
כל ה-12 שנה בבית האסורים, שאף אחד לא יחלש בדעתו, זה כולנו פה ברגע אחד יכולים להוציא כלי נשק ולראות. לפני כמה, לפני קצת יותר משנתיים, הייתי לומד קצת עם איזה יהודי, ואני לא ידעתי, מישהו ביקש ממני שאני אלמד איתו, אחר כך בא אליי מישהו שלישי, אמר לי, תגיד, אתה יודע אם אתה לומד? אמרתי לו, כן, יהודי, נחמד מאוד, וכן הלאה. אמרתי לו, תשמע, בוא לי, תראה, אתה לא יודע מה העבר שלו. אמרתי לו, לא, אני לא, אף פעם לא שאלתי אותו, לא התעניינתי. אז הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, תדע לך, שכל משפחות הפשע בישראל, היו מתעסקים עם כל העולם, אבל לא עם הבן אדם הזה. הוא אומר, כולם פחדו ממנו. אמרתי, ברוך השם, חזר בתשובה, התחזק, ואותו יהודי, הוא סיפר לי, יש לו שני דברים, יש לו דמים גואשים ורועשים, וגם השם חנן אותו בכוח פיזי לא טבעי. אם הוא נותן מכה לבן אדם, זה יכול להיות התיקון הכללי. אפשר איזה, הוא יכול להביא את האדם במכה אחת לתיקון הכללי שלו. אבל הוא יודע את זה, הוא אדם מאוד חכם, הוא יודע את זה, והוא עשה עבודות, באמת עבודות מופלאות מאוד, לשבור את הכעס שלו, לשבור את מידת הכעס שלו. יום אחד הוא סיפר לי, הוא בא לרב, לרב ברלנד שליטה, הוא אמר לרב, הרב תגיד לי מה אני צריך לעשות, אני רוצה להיות עולה תמימה. אני רוצה את הכל למסור לקדוש ברוך הוא. נתן לו סדר של עבודות. בין היתר, היה כל, בחורף אחד, כל החורף הלך לטבול במעיינות בערי ירושלים, כל לילה אחרי חצות, הלך לטבול במעיינות ירושלים כל החורף. זה לא דבר פשוט לעשות את זה, במשך חורף שלם, לילה אחרי לילה. באמת היהודי עבד על עצמו. יום אחד הוא הגיע ללמוד איתי, הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור שהיה לי. אומר, היום נסעתי ברכב, איזה נהג חתך אותי בצורה מאוד מסוכנת, מאוד מאוד מסוכנת, וככה הוא הביא אותי תוך כדי הנהיגה. אמרתי, בסדר, לא, קורה. אומר, הנהג הזה עצר את הרכב, יצא מהרכב שלו, והתחיל לקלל אותי בכאלה כללות. אומר, אני, שתי הדברים האלה ביחד, מלא, ניסיון אחד, מלא, אבל ניסיון בריבוע, כפול. אומר, אני עצרתי את הרכב, ירדתי מהרכב, אומר, אני הולך אליו בידיעה ברורה, שאני עכשיו מזכה אותו בתיקון הכללי שלו. אומר, לא היה לי שום ספק, אני הולך להביא אותו לעולם שכולו טוב. אומר, אני הולך לשם, ואומר, באמצע הדרך, זה סייעתא דשמיא מהעבודה שלו, אומר, באמצע הדרך, פתאום אני תופס מה אני הולך לעשות. הוא אומר, אני כבר ראיתי צבע אדום, כמו שור שרואה בד אדום, לא רואה שום דבר. הוא אומר, ככה ראיתי אותו, את הבן אדם הזה. הוא אומר, באמצע הדרך, זה עשייתא דשמיא של הרצונות שלו, של ההשתדלות שלו. הוא אומר, פתאום אני תופס את עצמי, לאן, מה אני הולך לעשות? הוא אומר, כל כך ניבלתי, ובן אדם זה בעיה אם הוא ייתן מכה למישהו. הוא אומר, כל כך ניבלתי מעצמי, אומר, הסתובבתי, חזרתי לרכב בריצה, וטסתי מהמקום הזה. אמרתי, עוד רגע אחד, אני לא יודע מה אני הולך לעשות שם. הוא אומר, הוא היה בטוח שאני מפחד ממנו. הוא לא יודע שאני פחדתי מעצמי, לא פחדתי ממנו. מה אני הולך לעשות לו? אז זה, במידת הכעס, מידת הכעס, זה צריך לדעת, אנחנו כל הזמן מתבררים בתוך המידה הזאת. הניסיון הכי קשה, זה שאנחנו כועסים במקום שאנחנו צודקים. זה הניסיון הכי קשה. הנה, יש פה תמונה ברורה, הרבה פעמים גם אמיתית, כן, זה צריך פה לכעוס, אבל צריך לדעת שזה ניסיון שגם שאנחנו צודקים, גם שם לא לכעוס. זאת אומרת, אפשר להגיד טענות, זה לא, אדם לא חייב לשתוק, אדם יכול להגיד את טענותיו, את הצד שלו, אבל לא צריך להגיד את זה תוך כדי יריות, אפשר להגיד את זה ביישוב הדעת. היום אנחנו רגילים שאנחנו צודקים, ברוך השם שהגענו למצב הזה שאנחנו משתדלים לחוס שאנחנו צודקים, אבל אנחנו אומרים את הטענות שלנו, אנחנו שולפים אקדח, יורים יריות, ואנחנו אומרים את הטענות שלנו. אז זה יוסף, זה מה שיוסף עשה כל ה-12 שנה בבית האסורים. מה הוא עשה? הוא קפץ. למה הוא קפץ? כי העצבות והכעס זה האפר והאש, זה על הקרקע. האפר והאש זה על הקרקע. יוסף כל ה-12 שנה, כל יום ויום, כתוב בזוהר הקדוש, שהיה לו צער מאוד גדול. ממה היה לו צער? שהיצר רע בא אליו כל יום ואומר לו, תראה מה האחים שלך עשו לך. תראה פוטיפר מה עשה לך. כל יום הוא מכניס לו את המחשבות של הכעס, של ההקפדה עליהם. מה יוסף עושה? הוא יודע, הנחש אפר לחמו. המקום של הנחש זה האפר.
לכן יוסף כל הזמן קופץ, מרים את שתי הרגליים שלו מהקרקע. היה לו כוונות מאוד גדולים בקפיצות שלו. הוא כיוון לנתק את עצמו, שהוא יתנתק מהמקום של האפר, מהמקום של העצבות ושל הכעס ושל ההקפדה. אז הוא קפץ כל כך הרבה פעמים כל ה-12 שנה, כי כל יום לפחות 4-5 פעמים באה אליו היצרה ואמר לו, יוסף, תדע לך, ההקפדה שלך צודקת, ואין פרט בבריאה שאתה לא צודק שאתה מקפיד. איכשהו קיבל את המחשבה הזאת, יוסף היה קם מהמיטה ומתחיל לקפוץ. למה? להתרומם מהמקום הזה. עד שהוא קפץ, אז אמרנו, שבוע שעבר אמרנו, עד איפה הוא קפץ? עד שהגיע לקוצו של יוד. זה נקרא עולם הכתר. זה מקץ שנתיים ימים. מקץ זה מהאותיות מקוץ. עד לשם הוא הגיע, לכן הוא יכל לבטל את כל המצרים. ברגע שזוכים להתגבר על המידה הזאת, על מידת הכעס, שם זה נפתחים כל הדעת של האדם. אבל זה המלחמה שלנו כל ימי חיינו. אז אומר רבנו, כדי לזכות לחוכמה הזאת, אי אפשר, כי אם על ידי מלכות, ומלכות זה נקרא נון. בחינת נון, בחינת מלכות, כמו שכתוב, לפני שמש אינון שמו. ופירש רש"י, אינון לשון מלכות. מה הכוונה? לפני שמש אינון שמו. השמש מרמזת על אור החוכמה. ולפני שמש צריך להיות אינון. צריך, זה הנונים. צריך להיות עבודה של הנונים, כי לפני בחינת השמש. לפני שאדם יכול לקבל את החוכמה, אז לפני שמש אינון שמו. מה הכוונה? הלכה למעשה, שאנחנו אומרים שהעבודה של האדם היא בחינת מלכות, בחינת נון. למה כוונת הדברים? הלכה למעשה. המלכות, כתוב, הזוהר הקדוש אומר, המלכות, התכונתה דלת לה מגרמי, אלא מעצמה כלום. פירוש הדבר שאנחנו צריכים לעבור במציאות של החיים שלנו, הרבה הרבה מאוד מצבים, שאנחנו מרגישים שהכל מסתלק מאיתנו. החיות, האור, הכוחות של האדם, כל אחד ואחד לפי בחינתו, פתאום מגיע למצבים שהכל נעלם ממנו. ברגע, בדרך כלל, על פי רוב, ברגע שהסייעתא דשמיא נלקחה מאיתנו, פתאום אין לנו אור של מוחין, ללמוד תורה, להתפלל, או על כל פנים, לא כמו שהיה בתקופה האחרונה, נלקח מאיתנו הדבר הזה. הרבה פעמים גם אור האמונה מסתלק מאיתנו באיזושהי בחינה. האדם יורד למציאות של חושך. במציאות החושך, זה המקום שהיצר הרע מאוד אוהב את המקום הזה. הוא אוהב לפעול במקומות האלה, מתחיל לזרוק עלינו את כל החצים שלו. כל ההסתרות, הצמצומים, הקשיים שאדם עובר, זה נקרא בירורי המלכות, בירורי מידת המלכות. הרבנו אומר שצריך לדעת, אי אפשר לזכות לחוכמה אמיתית בלי העבודה של המלכות. זה תנאי שאין, פה זה כלל שאין יוצא מן הכלל הזה. אין כזה דבר לזכות לחוכמה אמיתית בלי שאדם עובר הרבה מאוד בירורים של המלכות. בירורים של המלכות, הכוונה צמצומים, קשיים, הסתרות פנים, וזה יכול להיות באין סוף בחינות. פירוש הדבר, למעשה, כל מה שעובר עלינו זה הכל מצד ברורי המלכות. שואלים הרבה פעמים את השאלה הזאת, אבל הרבה פעמים במצבים האלה, אדם גם לא מצליח להתנהג בכל מיני בחינות, גם על פי התורה, הוא נופל גם מהתורה, ולפעמים הוא נופל מהתורה גם למקומות לא פשוטים. הוא יכול ליפול למקומות מאוד מאוד לא פשוטים. האם גם זה נקרא בירורי המלכות? האם גם זה נכלל בתיקונים? והתשובה היא שכן. כי ברגע שאפילו אם אדם נפל מגדרי התורה, יש בירורי המלכות שהם בתוך התורה. אדם עובר חושך. לא בהכרח שהוא הולך לעשות עבירות בגלל שהוא עובר חושך. אבל יש הרבה פעמים מצבים, ובדור שלנו זה דבר שקיים, שאדם עובר חושך, קשה לו לסבול את החושך, אז הוא שמע שבאיזה פאב יש אור, אז הוא הולך לקבל את האור באיזה פאב. זה ככה, מישהו אמר לו שבפאב הזה יש אור. אז הוא הולך לשתות בירה בפאב הזה, לקבל את האור של הפאב. הדבר מצוי, בפרט בדור שלנו, הדברים מצויים. בפרט שהיום לא חייבים דווקא ללכת לפאב, אפשר גם להישאר בבית, ברוך השם. לית אתר פנוי מיני או מהאדם, אפשר לטייל בכל האתרים של כל הבריאה. זה היום, פעם היה צריך רוח הקודש לדעת מה קורה במנהטן. היום לא צריך רוח הקודש. המחשב שלנו זה רוח הקודש. אדם לוחץ שתי לחיצות על הכפתור, והוא כבר יכול לטייל בכל מקום, בלית אתר פנוי מיני, מהאדם. הכל פתוח לפנינו.
זה כל זה הבחינות האלה, האם שאדם יורד, יורד, וגם יוצא מגדרי התורה, האם גם זה נקרא הבחינה של בירורי המלכות? אז מה שרבנו אומר פה שצריך לפני שמש ינון שמו, צריך לעבור את זה? התשובה היא שכן, אבל מתי זה נעשה? ברגע שאדם חוזר בתשובה. וזה דבר, גם אם אדם עבר עליו מה שעבר עליו, אם אדם מתחרט, מתבייש, מצטער בדבר הזה, מיד נהפך, גם הירידה נהפכת מיד להיות מבירורי המלכות. וזה דבר, פה יש תנאי, שהאדם צריך לחזור בתשובה, צריך להצטער ולהתחרט. וכמובן, לא, שהאדם לא יגיד, אם כך, אז אני מתנדב לעשות בירורי מלכות מיוחדים. אני נוסע עכשיו לקולומביה, יש שם יערות מיוחדים שם, עם חומרים מיוחדים, אני הולך לעשות בירורי המלכות שם. כל האומר, אחתה ואחזור, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אלא זה צריך להיות כמובן מתוך המלחמה שלנו. אנחנו משתדלים לא להגיע למקומות שמחוץ לגדר התורה. התורה הגדירה לנו בעצם את הדרך האמיתית, את השטח האמיתי שיהודי צריך לחיות. אבל צריך לדעת שלפעמים משמיים קורה שאדם צריך ליפול ולצאת מגדרי התורה, ואז צריך להצטער על זה, צריך להתחרט על הדבר הזה, ומיד לחזור בתשובה. ברגע שאדם חוזר בתשובה, מיד נעשה גם המקום שאליו הוא נפל, גם כן מבירורי המלכות. מה הכוונה מבירורי המלכות? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, גם הירידה הזאת נעשה להיות כלי לקבל את אור השמש, את אור החוכמה. ולפעמים, מצד שורש נשמת האדם, חייבים לעבור את הדברים האלה. יש בגמרא, במסכת ברכות, כתוב שם תפילת המוראים, בדף ת' זין. אז אמר רבי יוחנן, יהי רצון, התפילה של רבי יוחנן, שהיה גדול המוראים. אז רבי יוחנן אמר, יהי רצון שתציץ בבושתנו. אז שואל הבן איש חי, בפירוש של הגמרא, בבן יהוידע, אומר, מה התכוון רבי יוחנן שאמר, יהי רצון שתסתכל, תציץ בבושתנו. מה זה הצצה ומה זה הבושת הזאת? אומר ככה, בן איש חי, והוא חוזר על זה שלוש פעמים. אומר, יהי רצון שתראה שאנחנו עוברים לפניך עבירה, אנחנו מתביישים בה, ומצטערים ומתחרטים, ולא כמו הגויים ששמחים שבאה עבירה לידם. בזה אנחנו שונים מן הגויים. הגויים עושים מסיבה שבאה לידם עבירה. אנחנו מצטערים. הנשמה היהודית היא מצטערת שהיא צריכה לעבור את הדברים האלה. אומר הבן איש חי ככה, והוא חוזר על זה שלוש פעמים, הוא אומר, ואם אדם נכשל והוא מתבייש ומצטער ומתחרט על הדבר, זה מגלה שכל העבירה הייתה אונס. משמיים אנסו אותו בדבר הזה. ואז, ברגע שאדם מתבייש ומצטער, הוא עושה תשובה, אז מיד הופך להיות גם העבירה עצמה הופכת להיות לסיבה לגילוי השמש, אור החוכמה. ואומנם, הצדיקים נזהרו מלדבר את הנקודה הזאת. מדוע? לא שזה לא אמת, זה אמת גדולה מאוד. חז"ל אומרים, כל העובר עבירה ומתבייש בה, מה כתוב בה, מה אומרים חז"ל? לא מוכלים לו על העבירה הזאת, אלא מוכלים לו על כל עוונותיו. בושה, שאדם מתבייש ומצטער, צריך לדעת, זה מעלה עצומה מאוד. זה מעלה מאוד עצומה, ברגע שאדם נכשל והוא מצטער, מתבייש ומצטער על הדבר הזה. עד כדי כך שחז"ל אומרים, כל העובר עבירה ומתבייש בה, מוכלים לו על כל עוונותיו. אומר, הבן איש חי, זה מה שאמרנו, זה בן איש חי על הגמרא במסכת ברכות. אבל יש עוד בן איש חי, פירוש של הבן איש חי, הגמרא במסכת שבת, בדף פתת, עמוד ב', שם אומר הבן איש חי, כך, בלשון הזאת הוא אומר, יש עבירות שמסודרים לאדם מששת נמי בראשית. ולא יעזור לאדם שום דבר, זה מסודר לו מששת נמי בראשית, הוא יצטרך לעבור את הדבר הזה. אומר הבן איש חי, מה העבודה שלנו? כך אומר, מה העבודה שלנו? תדאג שכל העבירות שלך יהיו מהעבירות המסודרות ולא מהעבירות לא מסודרות. אז מישהו שאל אותי, טוב, איך אני אדע מה מסודר ומה לא מסודר? אז אמרתי לו שצריך פה לצרף את שני הבן איש חי, שני הפירושים. אם זו עבירה מסודרת מששת ימי בראשית, אתה תצטער ותתבייש בה. אז אם היא לא מסודרת, אתה תשמח בה. אז הוא אמר לי, לפעמים אני בספק, אמרתי לו, אם אתה בספק, אז תגיד לקדוש ברוך הוא שאתה מצטער, אתה מתבייש. תתבונן בזה שנפלת, תתבייש בזה. ברגע שאדם זוכה להתבייש ולהצטער, למה זה קרה לי הדבר הזה, מיד מגלה שזה מהעבירות המסודרות מששת ימי בראשית. אז זה
זה נקרא בירורי המלכות. אז יש, בכל מה שרבנו אומר פה, לפני שמש ינון שמו, המלכות זה ההתמודדות, זה הקשיים, הצמצומים, ההסתרות שאנחנו רואים בעולם הזה. ובאמת, לא צריך שזה יהיה עבירות. יש מצוות ומעשים טובים, ברגע שאנחנו מתמודדים איתם בקושי. עכשיו האדם עייף ללכת להתפלל, הוא מתאמץ והוא הולך. האדם קשה לו עכשיו ללמוד, הוא מתאמץ כן לשבת וללמוד. גם זה נקרא מבירורי המלכות. מדוע? כי כל מאמץ וכל קושי שאדם עובר בעולם הזה, הכל כלול במושג הזה שנקרא בירורי המלכות. וזה עושה כלים והכנה, הכלים זה נקרא הכנה נפשית לקבל את אור החוכמה. אז כל זה עושה כלים והכנה לקבל את אור החוכמה. גם אם עדיין לא זכינו לקבל את זה, אבל צריך לדעת שלעתיד לבוא אין דבר אחד שהולך לאיבוד. אפילו רצון טוב, אפילו אדם לא הצליח לעשות, רק רצה והצטער על זה, זה גם כן נקרא מבירורי המלכות. זה בחינה אחת בתיקון המלכות. התיקון השני זה מה שאמרנו, שיש גם כזה דבר שנקרא היציאה מגדרי התורה. שגם היציאה מגדרי התורה, ברגע שאדם חוזר בתשובה, הופך את כל מה שעבר עד אותו רגע, גם כן מכניס את זה לקדושה. הופך להיות גם כן מבירורי המלכות. פה מתעוררת שאלה. מה יותר גבוה? האם הבירורים שעושים בתוך הקדושה, או הבירורים שנעשים מעבירות ושאדם חזר עליהם בתשובה? מה בעצם, כשאנחנו שואלים מה יותר גבוה, הכוונה, מה עושה הכנה לקבל אור רוחני? אור של חוכמה יותר גבוה. האם הבירורים שבתוך התורה ובתוך גדרי התורה, או הבירורים שנעשים מחוץ לגדרי התורה? למעשה, השאלה הזאת, זה מה שהגמרה הסתפקה, מי יותר גדול? צדיק גמור הוא בעל תשובה. כי הצדיק הגמור, זה הבחינה, זה הנשמות, שכל מה שהגדרים, כל הבירורים שהם עושים זה בתוך התורה. צדיק גמור הכוונה שאין לו עבירות, לכן הוא גמור, הוא שלם, אבל הצדיק שלם. אז כל מעשיו זה בתוך התורה. ודאי שהוא זוכה, יש לו מעלה גדולה מאוד, אין ספק שיש לו מעלה מאוד גדולה. הגמרה הרי מסתפקת. מה זה הבעל תשובה? הבעל תשובה זה שהוא עשה הרבה בירורים לא בתוך התורה. עכשיו שהוא חוזר בתשובה, מה הוא עושה? את כל המעשים שהוא עשה, הכל אמרנו, הוא הפך את זה בעצם עכשיו לחלק מבירורי המלכות. אז גם הוא עושה עכשיו הכנה מאוד גדולה. על זה הגמרה הסתפקה מה יותר גבוה. ומה הוכרע להלכה? הלכה למעשה, שהבעל תשובה יותר גבוה מהצדיק הגמור. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. מדוע? מה זאת אומרת עומדים? מה זה העמידה הזאת של הבעל תשובה? מובא בספרים שהכוונה זה למה שדיברנו. מכיוון שהבעל תשובה חזר על עבירות, הוא חזר על זה בתשובה, לכן הכלים שהוא יכין יותר גבוהים מהכלים שהכין הצדיק הגמור. לכן הוא יכול לקבל השגות והבנות ומדרגה רוחנית יותר גבוהה מהצדיק הגמור. עד כמה? יש לשון בגמרא במסכת סנהדרין, בדף צדיק ת' עמוד א', שם הגמרא גם מביאה את המחלוקת הזאת, את הנידון הזה. מי יותר גדול, הבעל תשובה או הצדיק? זה מובא במסכת ברכות ובמסכת סנהדרין, בדף צדיק ת'. שם רש"י אומר לשון מאוד מאוד מיוחדת. הוא אומר רש"י, מה זה המקום של בעלי תשובה? ככה רש"י כותב, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. עד כמה זה גבוה העניין של התשובה. העניין של התשובה כל כך גבוה, שזה לשון, זה רש"י גדול המפרשים של התורה, אומר את הדבר, את הלשון הזאת, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. מצד מה? מצד הכלים. לכן, בעל תשובה יבוא, יגידו לו, תשמע, יש לך, בהיבט דין של מעלה, מונים את המצוות של האדם, מונים לו את העבירות. אדם שחזר בתשובה, יגידו לו, מסתכלים בתיק שלו, הכל גלוי שם, יגידו לו, יש לך 1,500 מצוות של חילול שבת. הבית דין יבינו, מה זה 1,500 מצוות של חילול שבת הופך להיות מצוות? התשובה היא כן. ברגע שהוא חזר בתשובה, כל העבירות מתהפכים להיות זכויות, כמו שהגמרא אומרת. נכון שצריך לחזור בתשובה מאהבה, בדרך כלל מי שיתקרב לרבנו, רבנו יכריח אותו לעשות תשובה מאהבה, זה לא יעזור, זה כפייה דתית כבר. מי שעשה לאומה צריך לדעת, הוא תחת כפייה דתית עכשיו יהיה, לעשות תשובה מאהבה. ובאמת, מכיוון שדיברנו על הנקודה הזאת, נגיד בזה עוד קצת, עוד איזה פרט בדבר הזה, עכשיו זה חצות, נכון? הגיע כבר זמן חצות.
אז, מה? 11:30. מה? לפי רבנו, לפני חצי שעה. אנחנו סומכים על רבנו. סומכים על רבנו שאנחנו בחצות. נגיד איזו נקודה פנימית בכל הדבר הזה, שמובא בספרים הקדושים, שזה דבר מופלא מאוד. בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז בסדר בריאת העולם, הוא הכין כך, שיהיו כלים, כלים, ויהיה אור שמאיר את הכלים. בלשון המקובלים, האור שמאיר, זה נקרא אורמה, ממי, ככה זה נקרא בלשון המקובלים, והאור שמכין את הכלים, זה נקרא אור בן. וכל העבודה שלנו בעולם הזה, זה תמיד לעשות אחדות ואיחוד בין האורמה לאור בן. וכשאנחנו עושים את האחדות בין האורמה לאור בן, על ידי זה בעצם נעשה תיקון העולם. ברגע שנשלים את כל הבחינות האלה שמוכנים מששת ימי בראשית, אז העולם יבוא לתיקונו. לכן אנחנו עושים בעצם, אנחנו בונים את העולם, ואז יהיה מבנה שלם של סדר תיקון. לכן מבנה זה בחוץ, זה מה ובפנים זה בן. וזה העניין של מבנה העולם. תיקון העולם זה לעשות את הייחוד בין אור מה ואור בן. אומר בעל התניה בספר שנקרא תורה אור, אבל באמת עדיין על ידי הבחינה הזאת כמעט נשלם כל תיקון העולם. כך אומר, כמעט נשלם כל תיקון העולם. אבל יש בחינה של אור רוחני מאוד מאוד גבוה, שצריך להוריד אותו בבריאה, אבל אין לו כלים. זאת אומרת, לאור מה, שזה אור התורה, האמונה, הדת, שזה, כל זה נקרא אור מה, הוא מתאחד עם אור בן, שזה העבודה שלנו בעולם הזה. אז שמהרגע שיש אחדות בעבודה שלנו, אנחנו לומדים תורה, עושים מצוות, שומרים שבת, אז בזה אנחנו מתקנים בעצם את הבחינה של הבן, ומאירים את המה עם הבן ביחד, ונעשה תיקון העולם. אבל אומר בעל התניה, על פי דברי רבנו ארי, אבל יש אור יותר גבוה, שאין לו כלים להתאחד איתם בבריאה. זאת אומרת, התורה והמצוות והמעשים הטובים, זה הכלים שאנחנו עושים. בזה אנחנו מעלים את בן, ומאחדים אותו יחד עם מה. אבל יש אור יותר גבוה מאור מה, שאין לו כלים להעיר בעולם הזה, ואי אפשר להביא את הגאולה רק על ידי להעיר את האור היותר גבוה. אז עכשיו מה נעשה? מצד אחד צריך להעיר את האור הזה, מצד שני אין לו כלים של תורה, מצוות ומעשים טובים להעיר את האור הזה בבריאה. אז מה נעשה? איך נביא את העולם לתיקון שלו? זה קושייה גדולה מאוד הדבר הזה. אומר בעל התניה דבר נורא מאוד, דבר נורא מאוד. אומר, הכלים להמשיך את האור הזה שהוא מעל אורמה, כדי להעיר אותו בתוך הבריאה, זה עבירות. זה עבירות. צריך לעשות עבירות כדי להמשיך את האור הזה. אבל מה, אז יהודי עכשיו ילך להתלדב לעשות עבירות בשביל להעיר את האור הזה? אסור לנו. התורה אוסרת עלינו לעשות עבירות. אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו הולכים להעיר אור יותר גבוה ללך לעשות עבירות בשביל להעיר את האור היותר גבוה. אז מובא בספרים, ודאי שאסור לנו לעשות את זה. כשהקדוש ברוך הוא יודע שיש יהודי שיכול לעשות את העבודה הזאת, הוא יעשה לו כפייה דתית. כפייה דתית ללכת לפאב, זה יהיה כפייה דתית, לא יהיה לו ברירה. פשוט יעבירו עליו איזה שיגעון, או ייקחו לו מין אותו את השכל באותו זמן. הדור שלנו, שצריך הרבה הרבה לעשות המשכה של הדבר הזה, מה הקדוש ברוך הוא עשה? לקח כמה מדומיינים, המציא דור של השכלה, זה כפירה, לא צריך את התורה, זה התחיל ככה, חיו עם הגויים, אז התחיל מהרעיון הזה, מאוד, נראה רעיון מאוד מאוד יפה, תהיה יהודי בביתך, גוי בצאתך, ברגע שעם ישראל, אנחנו אומרים, יהודי בביתך, גוי בצאתך, זה גוי בצאתך, ועוד יותר גוי בביתך, זה ככה, זה תהליך, זה. מה עשה? הוליד דור שלם, שבעצם תינוקות שנשבו, בכלל לא יודעים, זה, היום ברוך השם כבר הכל מתהפך, אבל לפני 30-40 שנה, בין 70-80% מעם ישראל לא שומרים תורה ומצוות. באמת מעולם לא היה בהיסטוריה של עם ישראל אחוז כל כך גדול, כל כך גבוה שלא שומרים תורה ומצוות. אבל ברוך השם, אנחנו רואים שהשם לא עוזב את עם ישראל, ומאיר אור גדול מאוד של תשובה. זה באמת כל המהפכה האמיתית שקורית, זה המהפכה של התשובה. ואז, ברגע שאדם חוזר בתשובה, הוא חזר עכשיו מטיבט או מקולומביה, לא משנה, לא חייבים בעולם העשייה להיות שם, בעולם המחשבה יש מסעות הנפש, כל אחד נוסע בנפש שלו לכל מיני מקומות, ברגע שהוא חוזר בתשובה, מה הוא עושה? הוא מביא בעצם את העבירות להיות, הופך את העבירות להיות כלים לקבל את האור היותר גבוה הזה.
וזה זה הסוד, זה סוד מאוד גדול הדבר הזה, סוד מאוד גדול. זה, מי היה צריך לעשות את העבודה הזאת? זה אומר בעל התניה. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים. מי היה צריך לעשות את העבודה הזאת? זה עשיו היה צריך לעשות את העבודה הזאת. עשיו, יעקב היה צריך לעשות את העבודה של תורה ומצוות, ועשיו היה צריך להיות בחינת השורש של כל הבעלי תשובה. אבל עשיו הלך לבתי עבודה זרה, ואמר רבנו קורא למקומות המתונפים, ואיבז עשיו את הבכורה. מה הוא ביזה עשיו? הוא ביזה את כל העבודה הזאת. מה זאת אומרת? הוא אמר, יעקב, אתה איש תם, אתה לא מבין בהוויות העולם. יותר טוב פה מאשר שם. הוא ביזה את הבכורה, הוא ביזה את העבודה של התשובה. זה הביזיון של עשיו. הוא היה מאוד מאוד גבוה עשיו. עשיו היה מאוד גבוה, הוא ביזה את העבודה הזאת. ברגע שהוא עשיו ביזה את העבודה הזאת, יעקב אבינו לקח מעשיו את העבודה. לא בגלל שהוא גזל ממנו את זה. על הפוך הוא, יעקב היה שמח מאוד שעשיו יעשה את העבודה הזאת. אבל כשהוא ראה שעשיו לא עושה את העבודה הזאת, אז עשיו יעקב לקח ממנו את זה. לכן הוא הוליד את דוד, שזה אדמוני כנגד אדמוני, והגמרא אומרת, דוד הקים עולה של תשובה. למה היה צריך לעבור כל כך הרבה מעברים ותהפוכות המלך? כי הוא שורש כל הבעלי תשובה. כי משיח בן דוד הוא השורש של כל הבעלי תשובה. לכן הוא הולך לברר, יא דוד המלך לא רצה לעשות שום דבר, שום עבירה. זה המלך החסיד, זה אוהב השם הכי גדול, דוד המלך. הוא רוצה לעשות עבירות? חלילה. אלא הקדוש ברוך הוא, באותם מקומות שצריך, הקדוש ברוך הוא דוחף אותו. לא שזה עבירות, אלא לאותם מקומות שהוא צריך לברר, אז הקדוש ברוך הוא דוחף אותו. הוא מכריח אותו. לכן דוד הוא הבחינה, וזה הסוד של משיח בן דוד, שמברר את האור שמעל האורמה. מברר את האור שמעל האורמה. אמרנו, פירוש על דרך האפשר, לא חייבים לקבל את זה, אבל אפשר גם להתנגד לזה, אבל זה על דרך האפשר. שיכול להיות, ששמעתי כמה וכמה פעמים, וזה למעשה מובא בספרים, שכל תיקון העולם לפני הגאולה זה אצל רבנו. זה אצל רבנו באומן. אז לפני שנים, מי שזוכר, בערך לפני 17-18 שנה, הכל היה שם שונה. בהתחלה הציון בכלל היה לארץ, והיה הבית של הגויה. אז החריבו את הבית של הגויה, ובנו את הציון של רבנו. אז היה שם מבנה חדש לגמרי. אחר כך עשו שערים להיכנס למבנה, יש גג. אמרנו, המבנה זה מה ובן. כל עוד היה הבית של הגויה, ואת כל האור של מה ובן, התיקון של הדורות האחרונים היה בגלות. ברגע שהרסו את הבית של הגויה, הקימו את המבנה החדש, אז התחילו לעשות עכשיו תיקונים חדשים לגמרי של האור מה ובן. לכן, אז מישהו אמר לי, תשמע, אתה עם ההמצאות שלך. אז אמרתי לו, נכון, קודם כל אמרתי לו, אני מסכים איתך, באמת יש לי עבוד המצאות. אני לא מתחייב עליהם גם. כל פעם שאני ממציא המצאה, אני אומר לה, קדוש ברוך הוא, תסלח לי, אבל זה המצאות, זה סתם, לא צריך להתייחס לזה. אמרתי לו, תראה, אבל מה ובן, זה תיקון העולם. אמרתי לו, תגיד רק אם זה מקרה, שמה ובן גימטריה 97, שזה יוצא בדיוק גימטריה אומן. אמרתי לו, זה גם כן מקרה? אמר לי, כן, זה גם זה מקרה. בסדר, אמרתי לו, לא חולק עליך, אני רק אמרתי המצאה, רעיון. אז המבנה על הציון של רבנו, זה מבנה חדש לגמרי. פירוש הדבר שעכשיו נעשים תיקונים חדשים לגמרי של מה ובן. יכול להיות שהגג על הציון של רבנו, או אולי מעל הגג של הציון של רבנו, זה כבר התיקונים של הבחינה של הבעלי תשובה. זה האור שנמצא מעל מה ובן. או הגג או מעל הגג זה נמצא. אבל ברוך השם רואים שבציון של רבנו נעשים כל הבירורים האלה, כל הבירורים האלה של לכן כל הבעלי תשובה, האמת שברוך השם, אנחנו רואים גם צדיקים גמורים, גם בעלי תשובה, כולם מוצאים את עצמם אצל רבנו. למעשה, אם נתבונן בזה, ראש השנה של רבנו אמר, זה פלא גדול, מה שנמשך. אבל גם אם נוריד את זה הלכה למעשה, באמת יש צדיקים קדושים ונוראים כל ראש השנה אצל רבנו. אני שמעתי מהרב ברלנד, כמה פעמים שהוא אמר, שכל הלמד וב צדיקים של הדור נמצאים בראש השנה אצל רבנו. ובמגילת סתרים כתוב שגם משיח בא לראש השנה של רבנו. אז מצד שני יש צדיקים כאלה גדולים, מצד שני יש שם את המשוגעים הכי גדולים שבדור. לפני 3 שנים ביקש ממני מישהו למסור שיחה בליל ראש השנה. אמרתי לו, תראה קצת קשה, הוא אמר לי, תשמע, בוא תבין. אני ביקש לך לבוא למסור שיחה לחבורת הפשע מספר 1 במדינה. אמרתי לו, איך לבוא לשם, עם שכפץ, זה, הם יורים וזה, הוא אמר לו, לא, לפה הם לא באו עם כלי נשק. עכשיו הלכתי למסור שיחה
שם, באמת הייתה פליאה גדולה מאוד. הייתי חבר'ה, בוערים, ממש בוערים לשם. אמרתי לו, תגיד, אתה סתם אמרת לי את זה. אמר לי, לא אמרתי לך סתם. בראש השנה זה הצדיקים הכי גדולים. אחר כך כל השנה, יש להם את התיקולים שלהם, בירורי המלכות הם עושים, במקומות מאוד לא פשוטים, עושים את הבירורים. אז בראש השנה של רבנו רואים איך הכל מתכנס תחת כיפה אחת. זה הצדיק שגם מתקן את הצדיקים מבחינת מה ובן, גם את האורות שמעל מה ובן. לפני כמה שנים היה הדוח מאוד גדול, ערב ראש השנה, הגיע שם איזה מישהו קצת בריון כזה, דחף את כולם, זה ממש ככה, קצת היה, זה בסדר, קצת התנהג בדרך, לא בדרך ארץ, אבל מחלנו לו, ראינו שהוא צריך את זה, הגיע לציון של רבנו והשתתח שם. אחרי כמה דקות הוא קם, התרומם מהציון של רבנו, אמר לו, רבנו, מאז שאתה נמצא פה, עוד לא שמעת כזה וידוי דברים. אז אמרנו, מי יודע איזה אורות הוא המשיך בוידוי דברים האלה. יכול להיות שאנחנו בכלל לא משיגים, אנחנו מתעסקים עוד למטה, הוא כבר הגיע לאורות שמעל האצילות כדי לתקן אותם. אז זה הבחינה. עוד נקודה אחת נגיד בקצרה, שהבן אומר שהתיקון של המלכות, כל בירורי המלכות, וכך מובא בספרים הקדושים, שזה נרמז באות נון, כי האותיות רומזות על כל סדר ההנהגה. כל אות מרמזת על הרבה סדרים בהנהגת העולם. יש תורה שנקראת תורה של אותיות. רבנו אמר, רבנו אמר את הלשון הזאת, עוד לא התחלתי לגלות לכם את התורה של האותיות שלי. אז האות נון מרמזת על בירורי המלכות. פירוש את העבודה שלנו בעולם הזה. אבל אם נשים לב, יש לנו באות נון, יש לנו לפני שמש, אינון שמו. זאת אומרת, במילה אינון אנחנו רואים שיש נון כפופה, ויש נון פשוטה. מה שאנחנו קוראים לזה, נון באמצע הטבע, נון בסוף הטבע, נון סופית, מה שקוראים לזה. יש הבדל בין שתי הנונים, אף על פי ששניהם בירורי המלכות. האות נון הכפופה, זה העבודה של האדם. העבודה של האדם בעולם הזה, זה הנון הכפופה. עד שאדם זוכה לזכך את עצמו. הצדיקים הגדולים, אחרי שהם זכו לנון הכפופה, הם מתחילים כבר לעבוד על הנון הסופית. הנון הסופית יותר שלמות מהנון הכפופה. מדוע? מכיוון שהנון הסופית היא שיורדת למטה, היא מרמזת על הסדר הזה, על ההנהגה הזאת, שהצדיק זוכה לדעת כל כך גדולה, שהוא כבר יכול להעיר למטה למטה. לעולמות התחתונים, לנשמות שנפלו למטה למטה. לכן, הנון הראשונה מרמזת על עבודת האדם, הנון הסופית מרמזת על המדרגה של הצדיק שמאיר לכל הנשמות שנפלו מתחת לשורה. לכן, הרבנו אומר שכל העניין של גילוי, הפנימיות של התורה, זה אבי של הנשמות של הדור האחרון. כי הנשמות של הדור האחרון, בלי פנימיות התורה, לא יכולים להגיע לתיקון שלהם. ויש תורה שלמה בזה, מה שרבנו אומר. לכן, הראשון שהתחיל לגלות את הפנימיות של התורה, כידוע, זה היה רבי שמעון בר יוחאי. מה זה רבי שמעון בר יוחאי? זה הסוד של שימעו לנון הסופית. הוא התחיל להשמיע ולהאיר בעולם את התורה של הנון הסופית. אבל רבנו השלים את זה לרדת למטה למטה, נחל נובע מכוח חוכמה, לתאומות. רבנו אמר, שרבי שמעון זה עיר בקדיש משמי אנכית, הכוונה זה תורה שיורדת מלמעלה ומתחילה להתגלות, היא הגיעה עד כדור הארץ. אבל מה לעשות שאנחנו לא בכדור הארץ היום? אנחנו נמצאים, נכנסנו למערות ולמחילות עמוקות מאוד מאוד, מתחת לפני האדמה. אז זה הנחל נובע מקור חוכמה, שממשיך נחמה מאוד גדולה, אל המקומות האלה, זה היה שם של רבנו. לכן השם של רבנו מרמז את כל המהלך הזה. יש נון כפופה בתחילה, שזה העבודה, שרבנו עבד לתיקון הפרטי שלו. לאחר מכן זכה להמשיך, מה הוא זכה להמשיך? חוכמה, זה מוח גדול מאוד, זה האותיות באמצע. עד שהוא מאיר את זה בנון הסופית, להאיר את זה אלינו למטה למטה. בהמשך, רבנו אומר שהאות תף מרמזת על החקיקה בלב האדם. החקיקה בלב האדם זה האות תף, וזה היה צריך התלמיד שיאיר לנו את זה למטה למטה, זה רבי נתן. לכן רבי נתן זה גם נון כפופה, והאות תף, שזה החקיקה שנחקק תורת הצדיק בליבו, והוא יכול להמשיך לנו את זה, והוא יכול להמשיך לנו את זה למטה למטה. בגלל שאנחנו יממה לפני היוצאת של רבי נתן, שקראתי כמה פעמים לאחרונה מהרב, שהרב אמר שהיוצאת של רבי נתן זה אחד הימים הכי גבוהים בשנה. מכיוון שהעניין של רבי נתן
הוא מאוד מאוד גבוה. קצת, קצת נגיד את מה, מה שייך לנו לנקודה הזאת. באמת רבי נתן, עוד הרבה לפני שהוא התקרב לרבנו, הכינוי שלו, היו מכנים אותו האילו ימיני מרוב. הוא כבר מגיל הבר מצווה, ראו שהוא היה גאון עצום. רבי נתן היה גאון, גאון עצום בתורה, רואים איזה מי לקח אותו להיות חתן, והוא ידע, הוא ידע הרבה הרבה, היה תלמיד חכם עצום, עוד לפני שהוא התקרב לרבנו. הכל היה לו למעשה. המשפחה הייתה עשירה. המחותן שלו היה אדם מאוד גדול בתורה, ורבי נתן כותב כמה היו משתעשעים ביחד בדברי תורה, והוא יכול להגות בתורה יומם ולילה. והוא היה מיועד להיות רב מאוד גדול. מחותנו, חותנו, רצה לעשות אותו, ממשיך הדרכו, הוא היה רב של כ-80 עיירות, חתנו של רבי נתן. אחרי כל זה, רבי נתן מספר ומעיד על עצמו, שהיה לו חוסר מנוחה נפשי מאוד מאוד גדול. היה לו, עד כדי דכדוכה של נפש, היה לו צער נפשי. לכאורה זה קשה. מה חסר לך, מה חסר לרבי נתן, שאתה בצער כזה גדול? מה חסר לך? יש לך הכל. משפחה עשירה, אתה תלמיד חכם עצום, אתה בעל כישרונות עצום. יש לך, ברוך השם, חותנך, אדם כל כך גדול. מה חסר לרבי נתן? אבל פה אנחנו רואים את נקודת גדולתו של רבי נתן. מה חסר לרבי נתן? לב. רבי נתן הרגיש שעם כל העבודה שלו וכל התורה שיש לו, הוא הרגיש את החסרון של הקדושה, של האור, של אהבת השם, הקרבה לקדוש ברוך הוא בלב. והוא חיפש את זה והלך לצדיקים, הוא היה אחד מגדולי תלמידי רב לוי יצחק מברדיצ'ב לפני שהוא הגיע לרבנו. הוא חיפש את זה אצל צדיקים גדולים מאוד ולא קיבל את זה בשום מקום. את הנקודה הזאת של לב, רבי נתן לא קיבל בשום מקום. כל החוסר מנוחה של רבי נתן היה, זה היה הנקודה שחסר לו, נקודה החסרון שבלב. ובאמת, פה רואים את גודל מעלת נשמתו של רבי נתן, שהרגיש, למרות, כי העולם הזה מפתה את האדם, לא לחפש את הקדוש ברוך הוא בלב. חפש אותו בשכל. בהתחלה, מרחוק, אז העולם הזה מציע לנו, יש לי לב לתת לך. בוא תראה, במנהטן יש הרבה לב, דולרים זה לב, זה עוגות קצפת, זה לב. עכשיו, אדם מתקרב לתורה, אז הוא מבין שזה דמיונות והבלים. אבל יש פיתוי גם בתוך התורה. בתוך התורה גם יש פיתוי. קצת כבוד, קצת מעמד, ברוך השם, כבר יודע, תלמיד חכם, יודע להגיד דברי תורה, יודע לפסוק הלכות. זה באמת דברים גדולים מאוד. כל זה, זה דברים מאוד גדולים. אבל יש גם בתוך זה יצר הרע, לא לחפש את נקודת הלב. המעלה של רבי נתן הייתה, שעם כל מה שהיה לו בקדושה, מעלות אמיתיות מאוד, עם כל זה הרגיש, חסר לו נקודת הלב. וזו הנקודה הפנימית והעמוקה ביותר, בעצם בכל עבודת השם שלנו. לכן זכר רבי נתן את כל הזכות הזאת. כי הצער שלו, שהקדוש ברוך הוא לא העיר לו בלב, היה לו צער כל כך גדול. מהדבר הזה לא היה לו מנוחה. לא היה לו מנוחה, אז הוא חיפש. ומהחיפוש הוא זכה להגיע לרבנו. לכן באחד השיחות הראשונות שרבנו אמר לרבי נתן, רבנו ידע את כל זה כמובן, אז רבנו שם את היד על הכתף של רבי נתן ואמר לו, רבי נתן, הרפואה זה הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, זה העניין של ההתבודדות. אז הוא התחיל לגלות לו את כל הדרך של ההתבודדות. כי בלי התפילה, ההתבודדות, השדות, אז האדם מאוד מאוד קשה לו למצוא את נקודת הלב שלו. זה לדעת, התורה זה הנקודה של השכל, והתפילה וההתבודדות זה הנקודה של הלב. לכן רבי נתן עשה חיבור נפלא מאוד בין נקודת השכל לבין נקודת הלב. והוא זכה כל כך להאיר את דעת הצדיק האמת לכל הנשמות, זה בזכות הנקודה הזאת של החיפוש של נקודת הלב. רק נוסיף את זה בקצרה, עוד נקודה אחת בדבר הזה, שעד כמה זה משמעותי וחשוב הדבר הזה. הזכרנו לפני כמה שנים, הזכרנו את הדבר הזה, שיש פירוש של הבח על הטור בהלכות ברכות התורה, ששם הבח כותב, אנחנו אומרים את זה ממש בקצרה, יש קצת עריכות בזה, הבח אומר שברגע שעם ישראל לא מחפש את נקודת הלב, אפילו אם עם ישראל לומד תורה, מקיים, לומד תורה כדי לקיים את התורה, כך אומר שם הבח, לומד תורה כדי לקיים את התורה, אומר יש בית מקדש, יש נביאים, יש את כל המעלות שבעולם, אם עם ישראל לא מכוון להעיר את כל התורה והמצוות לתוך הלב שלנו, אומר הבח, זה הלשון של הבח,
זה גורם לסילוק השכינה מן הארץ ולחורבן בית המקדש. הבח מסביר שכל חורבן בית המקדש היה, השורש שלו היה, שלא חיפשו את החיבור בין המוח ללב. זאת אומרת שבעצם כל התיקון והגאולה של עם ישראל תלוי בדבר הזה, לחבר את המוח והלב. זה רבי נתן בפרטיות, בתיקון הפרטי שלו, זכה לתקן את זה. לכן יש בחינה של תיקון של כל חורבן בית המקדש מה שרבי נתן עשה. לכן הוא זכה להעיר לנו, ובעזרת השם נזכה לבניין בית המקדש.